כשראש הממשלה נתניהו מגיב ועוד בשבת קודש על הורדת דירוג האשראי של מודיז ואומר זו לא הכלכלה, זו המלחמה, הוא צודק? זה כמובן גם המלחמה וגם הכלכלה. ולמלחמה יש השלכות כלכליות מרחיקות לכת, ועל הדברים האלה מדברת חברת הדירוג, כשהיא מחליטה לא רק להוריד את הדירוג, שזה היה צפוי, אבל גם לתת תחזית שלילית, שזה כבר מעיד על זה שהיא צופה שיש סיכון להורדה נוספת. השאלה אם החברה הזאת מודיס לא הלכה רחוק מדי, היא מדברת בדוח הגדול שלה לא רק על מחיר המלחמה בכסף, שזה המומחיות של האנליסטים שלה, אלא על המצב הפוליטי בישראל, על היום שאחרי שישראל לא הכינה מדיניות, על הסיכויים לשחרר את החטופים, על יעדי המלחמה הלא ריאליים. זה תפקידה של חברת דירוג אשראי? חברת דירוג אשראי בוחנת את הסיכונים, את שלל הסיכונים, והיא משליחה מתוך ניתוח של הסיכונים על הפוטנציאל הכלכלי ועל הסיכונים הכלכליים. היא מתייחסת בין היתר לחוזק של המוסדות, כי החוזק של המוסדות יש לו השפעה, מסתבר מתוך הרבה מאוד מחקר, על הביצועים של הכלכלה. כולל איתנות מערכת המשפט, שזה גם אחד הדברים שמודיס מתייחסת אליו? זה נכון, ואני רוצה להזכיר שבתקופה של ההפיכה המשפטית, הם הוציאו דוחות ייחודיים שדיברו על הסיכונים שכרוכים בהחלשה של מערכת המשפט, ובדוח הנוכחי הם דווקא נותנים מחמאות למערכת המשפט, שהצליחה בין היתר למנוע החלשה נוספת, למשל בעניין ביטול חוק הסבירות. כלומר, זה במסגרת המנדט שמודיס הטילה על עצמה בעצם. זה המנדט, או כך מפרשות כל חברות הדירוג אגב, את הדרך שבה הן מעריכות בסופו של דבר, הערכה של כל הדברים האלה, היא הערכה של הסיכונים של המשק והכלכלה. כל הדברים המוסדיים האלה, גם המצב הביטחוני לאורך זמן, גם השאלה אם כן או לא יהיה איזשהו הסדר מדיני, משליחה על הפוטנציאל הכלכלי של המדינה. ולכן הן מתייחסות לדברים האלה, ולכן גם באמת העובדה שאנחנו במלחמה ארוכה, ועדיין יש סיכון גם להסלמה נוספת בצפון, כל הדברים האלה משפיעים בסופו של דבר על המצב הכלכלי ועל ההוצאות ועל המצב הפיסקלי, ולכן הם מתייחסים לזה בהרחבה. קרנית פלוג, האם תגובתו המאוד מאוד חריפה של שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שאמר שהחלטת מודיס היא מניפסט פוליטי פסימי ומופרך, האם התגובה הזאת של שר האוצר שלנו תשכנע את הלווים שלנו שלא להעלות את הריבית על ההלוואות שישראל לוקחת? אני חושבת שזו תגובה שהיא ממש ממש לא במקומה, ועדיף שלא היה מגיב כך. ואני חושבת שצריך לקרוא מאוד בעיון את הדוח של מודיס ולראות איך הוא מתייחס לסיכונים ולהתנהלות הכלכלית ולעובדה שלא מדברים על היום שמחר, כי אני חושבת שכך יתפסו אותנו השווקים. ראינו כבר עלייה משמעותית בפרמיית הסיכון, בעלות שאנחנו משלמים על החוב הממשלתי, עוד לפני הדוח הזה. הדוח הזה במובן מסוים היה צפוי, אבל אני חושבת שמאוד חשוב להסתכל על הפרטים, כי זה מסביר לנו איך העולם מסתכל עלינו, איך הגורמים שבסופו של דבר אמורים לממן את החוב שנוצר כתוצאה מההוצאות המאוד מאוד גדולות של המלחמה, איך הם מסתכלים עלינו. ואגב, הם מתייחסים גם לטווח היותר ארוך, שזה מאוד חשוב לקחת בחשבון, כי אם התקציב לשנה הקרובה כבר נקבע, אנחנו עכשיו מתחילים הדיונים על התקציב לאורך זמן, וצריך לקחת בחשבון מה המשמעות של עלייה מתמשכת בתקציב הביטחון, וצריך לקחת גם את זה בחשבון כשבוחנים את הסוגיה הזאת. הצופה, קרנית פלוג, שחברות האשראי האחרות, הגדולות, ילכו בעקבותיה של מודיס עכשיו?
אני חושבת שחברות הדירוג האחרות מסתכלות על אותם דברים, ואני חושבת בהחלט יש אפשרות כזאת, הייתי אומרת בסבירות גבוהה. צריך לומר שעוד לפני חברת הדירוג, השווקים כבר עשו חלק גדול מהעבודה בזה שהם העלו את העלות של האשראי שלנו, של אשראי המדינה, של התשואה על האג"ח. כבר הייתה הרבה יותר גבוהה. כלומר, בעצם במידה רבה, לכן זה היה כל כך צפוי שמודיס תעשה את זה, וכנראה שגם חברות הדירוג האחרות ילכו באותו כיוון. ונכון, כמו שאמר ראש הממשלה, להבין ולקוות שכאשר ננצח, דירוג האשראי יעלה? לקוות, בוודאי אפשר, אבל צריך לומר שכשאני קוראת את מה שמודי'ס אומרת, אז הם מדברים על זה שהם צופים שהסיכון הביטחוני, גיאופוליטי, יימשך לתקופה ארוכה. וזה ברור שאיך בדיוק תסתיים המלחמה, ואם לא תיפתח החזית הצפונית, הסיכוי שהתחזית שלהם להפחתת דירוג לא תתממש, ואחרי איזושהי תקופה, אם נעשה את כל הדברים הנכונים ונתנהג בצורה אחראית, אז יכול להיות שזה גם יעלה, אבל זה לא יקרה בזמן הקצר. כרגע התחזית שלהם היא להפחתה נוספת בהסתברות לא מבוטלת. קרנית פלוג, לשעבר נגידת בנק ישראל, היום סגנית נשיא למחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. אני מאוד מודה לך, בוקר טוב. תודה לך.